בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמיו ירוויח. פרשת משפטים. כי תקנה עבד עברי, שש שנים יעבוד ובשביעית יצא לחופשי חינם. כי תקנה עבד עברי, יכול תקראנו עבד לשם בזיון? תלמוד לומר, וכי מות אחיך עמך ונמכר לך, נהוג בו אחווה. וכי מות אחיך, נהוג בו אחווה. לא יכול לקרוא לו עבד לשם בזיון. יכול אף הוא ינהוג בו אחווה, תלמוד לומר כי תקנה עבד. מצד שני, האם יכול לנהוג אחווה העבד באדון? לא, כי הוא נקרא בכל אופן עבד. צריך לקחת עליו שהוא אדון. כשאדם מקבל על עצמו את הוראות התורה, הוא מתהלך במעגלי התורה ונתיבותיה, אז מועיל הוא לתיקון העולם בכללו. דרכי התורה שלום ונועם הם. הגשמת דרישות התורה משכינה שלווה וסובע שמחות בכל האנושות. והכל מתנהג על פי היסודות שהשקיע השם יתברך בבריאתו את העולם ובהתאם להוראות התורה. כמו שאמרו זכרונם לברכה, צפה הקדוש ברוך הוא בתורה וברא את העולם. אבל כשאדם מערבב את התחומים, ההפך מתנאי התורה, הרי הוא גורם כישלון לעצמו ולכל העולם כולו. כל שינוי בהוראות וערבוב הסדר גורם ההפך מהשלום והשלווה. אפילו שלכאורה נדמה לו לאדם שהוא שומר על העקרונות וההוראות, אלא שהוא מקדים ומאחר אותם לא לפי סדרם, כבר פוגע ומקלקל. למה הדבר דומה? לחולה שעליו לגמוע את התרופה שהרופא רשם וסידר לו, והוא אינו שותה את הרפואה בזמנה וכסדרה, ועוד מתחכם לעדיף ולהחסיר מן הסמנים שהרופא רשם לו, כמובן ששם החיים והרפואה עלול להפך לסם המוות. אדם שאומרים לו, תשמע, אתה צריך לקחת שלושה כדורים כל יום במשך שלושה שבועות, והוא אומר, בשביל מה אני צריך לחכות כל כך הרבה זמן? נבלע את כולם ביחד ונגמור את הסיפור מהר ביום אחד. בשביל מה? הוא ימות. אל תשנה את הסדר, יש סדר לכל דבר. אל תמהר את המאוחר ואל תאחר את המוקדם. תעשה מה שהתורה אומרת בדיוק כמו שהיא אומרת. כך הם הוראות התורה. הן מרפאות רק שהן מבוצעות בזמנן וכסדרן, בהתאם ובסדר של חוכמת הבורא. הנה לדוגמה. התורה ציוותה למלווה כסף לחברו, שלא יגוס את חברו. ואת הלווה זרזו חכמים זכרונם לברכה, ואמרו לו, פריעת חוב מצווה. אז למלווה יש לא יגוס, וללווה יש פריעת חוב מצווה. אם כל אחד עומד על ציוויו המיוחד לו, אז כל העניין הולך ומתבצע בנעימות ושלום. אבל כשמתחלפים החיובים, זאת אומרת, המלווה מעיק ללווה בטענה, פריעת בעל חוב מצווה. מה קורה איתך? והלווה מאידך גיסה מתיח הדברים, אומר לו, לא יגוס, לא יגוס. כל אחד משתמש במצווה ידועה, אבל שלא כסדרה, שלא בזמנה, ושלא במקומה. הרי הם מרבים קטטה, שנאה, והם יגרמו פירוד וחורבן. אז אם משתמשים בזה כמו שצריך, שלום ושלווה. אבל אם כל אחד טוען לשני בצדק, כאילו, הוא אומר לו מה הוא חייב. אז לא ישכון השלום, גם בין בעל לאישה. הוא אומר לה מה היא צריכה לעשות, היא אומר לו מה הוא צריך לעשות, וככה הם מתקדשים כל מחייהם. אבל אם כל אחד יגיד לעצמו מה הוא צריך לעשות, מה ששני אמר לו ויעשה, הכל יהיה בסדר. גם במצוות פריקה וטעינה, התורה ציוותה, עזוב, תעזוב עמו. והמצווה עוד יותר לשונאו, כדי לחוף את יצרו. אדם הולך בדרך ורואה שחמור של החבר שלו נפל,
אז מצווה לעזור לו. ועוד יותר אם זה שונא. דהיינו, בשביל להוריד את השנאה. אדרבה אומר, תראה מה זה. והוא, אנחנו שונאים אחד את השני, והוא רואה אותי ככה, שהאוטו שלי נתקע, הוא עוזר לי להחליף את הפנצ'ר. מיד נהיה שלום ביניהם. אז התורה שרוצה באהבת בני אדם אומרת, עזוב תעזוב עמו. והיא רוצה בהתקרבותה, מדריכה אותם בכל התנאים והנסיבות, אפילו של איבה, איך לחדש את האהבה וההתקרבות. משום כך מצווה לעזור לשני ולהתגבר על רגשי האיבה. כמו שאמר הרמב"ן, זכרו לברכה, פרשת כי תצא, לא תראה את חמור אחיך או שורו נופלים בדרך והתעלמת מהם. הקם תקים עמו. וזה לשונו, ואמר בכאן אחיך ושם אויבך ושונאך. לומר, תעשה עמו כן וזכור האחווה ותשכח השנאה. פעם קורא לו אחיך, פעם שונאך, פעם אויבך, בשביל להגיד לו תזכור תמיד את האחווה ולא את השנאה. כשהשונא רואה ששונא עוזר לו, ממילא יתקרב אליו, והסוף של השלום יאחד אותם מחדש. וזה כל זמן ששניהם נכנעים ומצייתים להוראות התורה. אבל אם יאמר בעל החמור לשונאו, הועיל ועליך מצווה, אתה תעמול ואני אשב ואנוח. משתמשו במצוות התורה להנאה עצמית ולשעבוד הזולת. אז התורה פותרת גם את הראשון מלעזור לשני. והתוצאה היא העמקת השנאה. צער, בעלי חיים גם יש פה. ואין שלווה ואין נועם ואין שלום. וכן בדין של העבד. כל זמן שהאדון מסביר פנים לעבד, מרומם ומתנהג איתו בכל ההידור והכבוד האנושי. כמו כן, העבד יודע ומכיר את מקומו וערכו. והוא מעריך את היחס הטוב האנושי של האדון, ואינו מראה סימני בעיתה. אז משני הצדדים מתבצעת כוונת התורה של דרכי נועם. בהחזרתו של העבד למעלתו האנושית הקודמת. כי אדם כזה הוא שפל, הוא מושחת המידות, להיכנס לתוך בית של אנשים, לקחת להם דברים, בלי רשות, באמצע הלילה להפחיד אותם. יכול להיות שהוא לקח שם את הכסף של האירוסין, של הקלה, הרס בית. יכול להיות שהוא לקח את הכסף של החינוך של הילדים. לך תדע מה זה גרם. וגם עידונו של נפש האדון על ידי קיום מצוות אהבת ישראל. שהאדון יש לו עבד, הוא צריך להתנהג אליו כמו אדון בעצמו. קנה לו עבד, קנה לו אדון. צריך להתנהג אליו יפה, אז הוא מתעדן בנפשו, הוא גם כן הישראל באהבת ישראל. מתוך התמזגות שני הרצונות של האדון והעבד, נעשה רצונו של השם דברך, אבל כשכל אחד תובע את קיום המצווה מוטלת על השני, העבד טוען, עליך להבליט יותר וטוב לו עמך. כתוב בתורה, וטוב לו עמך. אפילו אם יש קר אחד בלבד לאדון, אז העבד קודם. כשיש שניים, צריך לתת לו בשווה. וכשיש אחד, נותן אותו דווקא לעבד. והאדון מדגיש על כל צעד ושעל, שהוא עבד, קניין כספו. אני קניתי אותך. אתה שווה כסף, אתה כמו חמור. קניתי חמור, קניתי עבד, אתה קניין. וואה, זה גורם לבלבול סדר מעשה בראשית. אין שלום, אין שלווה, לאלה שמהפכים את הקערה על פיה. אין נועם ואין מרגוע למערבי התחומים שהוטבו מעת השם יתברך. לו ידעו לשמור את הקווים וכל אחד היה יודע לדאוג לביצוע תפקידו שלו, היינו זוכים לאהבה ושלווה בישראל ובכל העולם כולו. כי דרכיה דרכי נועם, בכל נתיבותיה השלום. אם אדוניו ייתן לו אישה, וילדה לו בנים או בנות, האישה וילדיה תהיה לאדוניה, והוא יצא בגפו. כי משנה שכר שכיר. אמר רבי יצחק מכאן, שריבו מוסר לו שפחה כנענית, ואפילו בעל כורחו של העבד. זאת אומרת, רבי יצחק אומר, שריבו זה האדון שלו, מוסר לעבד הזה שפחה כנענית, ואפילו בעל כורחו של העבד, אפילו העבד לא רוצה. בעל כורחו. מזה שכתוב, אם אדוניו ייתן לו,
יכול האדון ניתן לו. וכן פסק הרמב״ם זיכרונו לברכה. מי שמחרו בדין, יש לו לריבו ליתן לו שפחה כנענית. בן האדון, בן בנו של האדון, עם מת אביו. גם הבן שלו, עם מת אביו. הרי זה נותן לו שפחה וכופהו על זה, כדי שיוליד ממנה עבדים. והרי היא מותרת לו כל ימי עבדותו, שנאמר עם אדוניו ייתן לו אישה. זאת אומרת, היא יכולה להביא ילדים, הילדים האלה הם עבדים, והם רכושו וקניינו של האדון. ובבוא היום יכול לשחרר את האדון, את העבד, והאישה וילדיה נשארים לאדון. והמוכר עצמו אסור בשפחה כנענית כל ימי עבדותו. עד כאן לשונו של הרמב״ם. הנה מדי פעם מתעוררת לפנינו השאלה, איך זה מתירה התורה ועוד נותנת רשות לעשות מתוך כפייה לאותו אומלל שנמכר לעבד, להתגאל ולהזדהם בשפחה כנענית ולהוליד ממנה בנים עבדים? האם לא די בסבלו הקשה של השעבוד שימרק את חטא הגניבה? עצם זה שהוא סובל בשעבוד שהוא צריך לשרת את אדונו, האם זה לא מספיק למרק את החטא של הגניבה? למה צריך עוד להשפילו ולזווג לו שפחה כנענית? מה התועלת יצא מזה? ועוד, הלא ייתכן שהגנב הזה שמחרו בדין הוא איש הגון, מושלם במידות ואפילו תלמיד חכם. אלא נכשל בעבירת גניבה לרגלי נסיבות שונות. וכעת אין בידו להשיב את הגניבה. כמו המקרה הנורא והיום שאדם נקלע לחובות במונסי, ולא ידע מה לעשות, והיה לו אטליז ומוכר בשר, והתחיל לקנות בשר טרפה, והאכיל את כל העיר במשך שנים, כל מונסי על רגליה. וכל זה בנסיבות שהוא נקלע לחובות ולא יכול היה להחזיר, ונכשל בדבר הזה, ובסופו של דבר כשנתברר הדבר ונתגלה הוא התאבד. אבל קורים מקרים בעולם, ויכול להיות שאפילו אדם שהוא הגון ומושלם במידות ואפילו תלמיד חכם נכשל בעבירת גניבה לרגלי נסיבות שונות, וכעת אין בידו להשיב את הגניבה, אין לו שום ממון להחזיר את זה. אם כן, הוא בא כבר עונשו בזה שמוכרים אותו לעבד ונשללת ממנו החירות. האם צריך עוד להוסיף על נבלותו ולחתן אותו בעל כורחו, מה שנקרא, עם שפחה כנענית? ייתכן גם שהגנב הוא כהן, בעל קדושה יתרה, והוא נכשל ונאלץ למחר על ידי בית דין. הכי נכון הוא שנפגע בקדושתו ונכריחהו לשפחה כנענית שעליהם נאמר בשר חמורים בשרם? הלא התכלית הרצוי בכל עונש שהתורה מטילה על עוברי עבירה היא השאיפה לשיפור. ואיך מעמידים בסכנה את כל יקרת נפשו של האיש הזה? הלא ייתכן שכעבור שש שנים יהיה מורגל לאורח החיים המכוערים של אשתו הכנענית. ובכן, מה מתכוונת התורה בהתר זיווג זה? מה המטרה? איפה השיפור פה? אמנם התורה שהיא עטופה סודות, ומי יהין לבוא עד חקר וסוף תכליתה ומגמתה, שהרי שכל אלוקים היא, אבל מה שמועיל לשיפור המחשבה המוסרית שלנו, מה שיועיל לנו במחשבה המוסרית ויזכך את הכוחות הנפשיים שלנו בחיים המעשיים, הורשה לנו שנלמד ונעיין בכל מה שאפשר להבין את התורה. ובכן, כל העניין של מכירת הגנב לעבד אינו בא רק לשם סילוק החוב שהוא נתחייב בגנבתו.
המגמה העיקרית היא גם כתגמול לאותו מעשה התועבה והשחתה שביצע הגנב. כי מעשה גניבה בדרך כלל מראה על היעדר הרגשה והשתתפות בנפשו של הזולת. ומעשה המכירה על ידי בית דין בא ליישר את העקמימיות שבנפשו של הגנב. על ידי האיסורים הכרוכים עקב העבודות יזכה לידי הזדקחות, ועל ידי העבדות יגיע לעידון נפש ברגישות לצער הזולת. לא די בזה שהוא משיב לבעלים את הגניבה אשר גנב, כי גדול מחטא הגניבה הוא הפגם הרוחני בנפש עצמה. כי ההכנה לביצוע הגניבה הוא טמטום הלב. ההכנה לביצוע הגניבה, לפני שהוא הלך לגנוב, היה לו טמטום הלב. מה זה לב מטומטם? טמטום זה סתום. הלב שלו היה סתום. אוזן ששמעה בהר סיני, לא תגנוב, והלך וגנב, תרצע. עושים לו חור באוזן. אם זה היה סתום, אנחנו נפתח לך את זה. שיהיה פתוח. שאתה תבין. מה זה אתה? טמטום הלב כזה. לא מרגיש בצער זולתו, ולא יירטט, הוא לא רועד אפילו בביצוע הגניבה. ובכן, מגמת השעבוד היא לא רק להחזיר את הנזק החומרי שגרם לחברו, אלא המכוון גם להשפלתו של נפש הגנב על ידי עינויים וייסורים. השעבוד ירקח את ליבו להיות מרגיש בצער הזולת. שכלו יתחדד להיות מקיף כל פעולה ופעולה ולהיות רואה את הנולד. כל פעם שקוראים לו לעשות איזה משהו, איזה שליחות או איזה עבודה, הוא נזכר איך הוא טיפס על הצינור בשביל להיכנס לדירה, לגנוב כמה שקלים. כל פעם הוא ייזכר בזה. יש לו מספיק זמן, 6 שנים יש לו זמן. כל צעד ושעה לזכר בתסריט, איך הוא אמר לעצמו, 5 דקות פחד ואני מסודר. 5 דקות עולה הרבה זמן, והוא ידע, התחדד, לאט לאט הוא התחדד, להיות מקיף כל פעולה ופעולה, ולהיות רואה את הנולד. לו ידע שמעשה זה עלול לפגוע ולערער את נפשו של הנזק, או הנזקים, שזה עלול למנוע חינוך של ילדים, שזה עלול לבייש קלה ענייה, שחבילת האירוסין תתפרד. ההתמוטטות החומרית עלולה לעתים קרובות לגרום להתמוטטות רוחנית. כבר שמענו מכמה מקרים שאנשים מסכנים שמו נפשם בחפם כשלא עמדו בחובות או שלא עמדו במטלות לחתן ילדים, או קיבלו שבץ רחמנא ליצלן מרוב לחץ וכן הלאה. עוד גונבים להם את זה, פתאום בן רגע נעלם להם הכל. לו ידע הגנב כל זה והיה משקיף קצת לתוצאות, אולי לא היה מעיז ומתאכזר עד כדי כך. משום כך כנסה התורה במחירה לעבד שיקנע ויהיה מושפל ברוחו, ירגיש גם הוא את צער הפרידה וההרס של נפשות שהיו קרובות זו לזו. יקים משפחה, יבנה לו כן משפחתי חדש, ועוד טרם שיספיק להתבסס יגיע סוף השנה השישית, ואז יהיה נאלץ לעזוב אותם לאנחות. אשתו וילדיו נלקחים ממנו ועוברים לאדוניו. איש אחר הוא השליט על יוצאי ירחו. וואה, כמה קשה ומרה היא הפרידה מבשרו ודמו. פרידה זו תרקח את לבבו להרגיש בצער הזולת. הרי זה מה שאתה יכולת לעשות לנזק. כשעלית לא לקחת את החשבון הזה שאתה יכול להפריד משפחה. אז נותנים לך לעבור את אותו תהליך, את אותו תסריט, ובתום 6 שנים לוקחים לך את האישה ואת הילדים שלך.
וכן מצאתי בסיעתה דשמיה יסוד ועזר לרעיון ליבי בביאור פרשת העבד הנזכר לעיל בפירוש הרלב"ג על התורה, וזה לשונו. וכן בנמכר בגנבתו יכריחו האדון לשאת שפחה כנענית, ולבסוף לא יהיה לו האישה והבנים, רב לו מהיגון והצער, ובזה יתרחק מהמידה הפחותה גניבה, ולא יבוא לזה. ממעשה עבירה זה, מהעונש, אפשר להקיש אל שאר העבירות ותוצאותיהן. לו היינו יודעים לכלכל ולעיין את התוצאות של כל פשע ומכשול שאנחנו נתפסים בהם לעתים כל כך קרובות, לו השכלנו בכל פעם לדון מהעכשיו המצומצם על התוצאות הנובעות מכל מעשה שהוא בלי מחשבה, בוודאי שהיינו נמנעים מפגמים רוחניים עצומים מאוד. ושמעתי בשם מורנו ורבנו הגאון הצדיק הקדוש רבי יצחק ולדשטיין על הפסוק: את הכל יביא אלוקים במשפט על כל נעלם, אם טוב ואם רע. ופרש רש"י זיכרונו לברכה: מהי על כל נעלם? זה הרק בפני חברו, או ההורג קינה בפני חברו. שלמה המלך עליו השלום בספר קהלת מתחיל: הבל הבלים, אמר קהלת, הבל הבלים הכל הבל, ומסיים: סוף דבר הכל נשמע, את האלוקים ירא ואת מצוותיו שמור, כי את הכל יביא אלוקים במשפט על כל נעלם, אם טוב ואם רע. אז הקדוש ברוך הוא יביא אותנו במשפט על כל דבר, בין טוב בין רע, ועל כל נעלם, לא רק על הגלוי. מה אומר רש"י? מה זה על כל נעלם? על כל נעלם זה הרק בפני חברו. אדם רוקק, יריקה, בפני חברו. אדם כזה יבוא על זה במשפט גדול אצל הקדוש ברוך הוא. למה זה נעלם? למה זה נעלם? הוא עשה את זה לידו, הוא גם שמע מה הוא עושה, הוא גם ראה מה הוא עושה. למה זה נעלם? הוא אומר: על הנעלם זה התוצאות שיגרמו בגין הרקיקה הזאת. הוא יורק, זה בגלוי בפרהסיה עם רעש, אבל את התוצאות הנעלמות של מה שזה גרם, את הבחילות, ההקאות, את מה שיעבור על החבר שלו, הצער שהוא גרם לו, את הנעלם הזה הוא לא ראה בשעה שהוא רקק, ועל זה יביאו אותו במשפט. או ההורג קינה בפני חברו, לוקח קינה מהראש ועולה טינג ככה, והוא נגעל, הסטניס, לא יכול לסבול את זה. ויש אנשים יכולים ליפול בחולי מרוב הסטניסיות שהם רואים איזה דבר. אז לכן המושג נעלם מוסב על התוצאות. מי שעושה דבר כזה בפני חברו הוא גס רוח וקצר דעה. הוא לא חש בכבוד חברו בכלל. מי זה חברו בכלל? הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה בפניו, יורק ככה מול הפנים שלו, משהו גועל נפש. זה גס רוח וקצר דעה. אין בינתו משגת לדעת תוצאות המעשה שעלולות להסב לחברו נזק גופני כבד מאוד. כי יש סטניסים, אנשים מאוד רגישים שעלולים למראה דבר מגונה להקיל, להתעלף ואף להגיע למחלה רצינית. אם כן, הפעולה, אפילו שהיא אינה נעלמת, אבל האדם המבצע אותה נטול הרגשה לדעת עד היכן ההפסד הגשמי והרוחני שבמעשה הזה יכולים להגיע. מכל מקום, הוא נענש על זה שלא לקח בחשבון. אז תראו כמה רגישות דורשת מאיתנו התורה. לכן כשהיא באה אצל הגנב, היא לא רק מבקשת ממנו לפדות את הגניבה בזמן שהוא נמצא אצל האדון כדי לשלם את השכר, אלא היא גם רוצה לתקן אותו בשפלות ופחיתות נפשו, שיכול היה לגרום נזק כזה ואחר, עד שיכול לפרק משפחה, שנותנים לו לעבור את הניסיון הזה הוא בעצמו ולפרק את המשפחה. כך היה גם עם הנביא יושע בן בארי.
הם אשת זנונים שנתן לו הקדוש ברוך הוא, כיוון שהוא אמר שצריך להעניש את ישראל, והוא נתן לו אשת זנונים, ומנה היה לו ילדים, ואחר כך היה צריך להיפרד מנה, והיה קשה לו, אז הוא אמר לו, אם על זה אתה קשה לך, אתה רוצה שאני אפרד מעם ישראל? אנחנו אף פעם לא שמים את עצמנו בנקודה או במקום, בשביל לראות את הדברים. והנה בגנזה מלך השבת, היה כתוב, לשלמה אלוקים משפטיך למלך תן, יש להבין את הכוונה של חכמים, זכרונם לך, מה זה משפטיך למלך תן? מה פתאום משפטים זה למלך? הרי כתוב אלה המשפטים אשר תשים לפניהם, זה לפני הדיינים. אז הדיינים דנים משפטי התורה. מה פתאום למלך תן? אבל העניין הוא, כשבאים לפני בית דין, אז בית דין, הפסק שלו הוא קבוע. לדוגמה, אם יהיה אדם שהוא עשיר גדול, והוא יגנוב מעני איזה דבר, והעני הוא עני מרוד, העונק שהוא יבוא לבית דין יהיה לשלם כפל ממה שהוא גנב. אם יהיה ציור הפוך, עני מסכן שאין לו מה לאכול, והוא נכנס אצל עשיר גדול שאצלו בכלל הוא לא מרגיש בהפסד הזה של מה שיגנוב ממנו העני הזה, כשיתפסו את הגנב הוא יבוא בפני בית דין, הוא גם ישלם כפל. איפה הצדק? זה דומה שעשיר גדול שברגל גסה נכנס אצל העני וגונב אצלו את פיתו האחרונה, ישלם כפל. ואילו בציור הפוך העני הזה המסכן, שאם לא יגנוב הוא ימות, ישלם גם כפל. אלא מהי? התשובה היא כי בדין שמיים אין אדם כזה מנוקע עדיין. נכון, על פי הדיינים יש דין קבוע לכולם. אבל בדין שמיים אדם זה לא מנוקע עדיין. בעתיד ליתן את הדין על אכזריות ליבו ויענש חמורות. וכן מצינו בדוד המלך כשבא אליו נתן הנביא על מעשה בת שבע. כתוב בפסוקים כך, וישלח השם את נתן אל דוד, ויבוא אליו ויאמר לו. שני אנשים היו בעיר אחת, אחד עשיר ואחד רש. רש זה עני, כן? לעשיר היה צון ובקר הרבה מאוד, ולרש אין קול, כי אם כבשה אחת קטנה אשר קנה, ויחייה ותגדל עמו ועם בניו יחדיו, מפיתו תאכל ומכוסו תשתה ובחיקו תשכב ותהי לו כבת. איזה יחס היה בין הכבשה לבין העני הזה הרש, כמו אחד הילדים שלו. ויבוא הלך לאיש העשיר ויחמול לקחת מצונו ומבקרו לעשות לאורח הבא לו. ויקח את כבשת האיש הרש ויעשה לאיש הבא אליו. בא אורח, הלך שהוא לא מכיר אפילו עשיר. ובשביל לארח אותו, לא היה עני ולא מסכן ולא רעב, לא כתוב. והוא בא, הוא רוצה לכבד אותו, איזה עשיר עם לב נדיב. הולך ולוקח את כבשת הרש, שוחט אותה ושם על המנגה לכבוד האורח. מה אתם אומרים על ציור כזה? אם נתן הנביא היה בא לבית דין והיה מספר להם את הסיפור הזה, היו אומרים לו, תשמע, כבוד הנביא, לא יקום עד אחד באיש לענות בו שרה. אנחנו מצטערים, אנחנו לא יכולים לדון, אתה עד אחד, הכל בטל ומבוטל, סיפור יפה, תכתוב אותו בגנזה בשבת, אבל זה לא מועיל שום דבר. שלום. גם לא מועיל שאתה נביא, כי נביא ואיש פשוט, זה אותו דבר. אם היו שני עדים שבאו וראו את המעשה הזה, אז בית דין היו מחייבים אותו ארבעתיים על השה, על הכבשה הזאת. כמו שכתוב בתורה, משלם ארבע. אבל תראו מה כתוב, מה אמר דוד המלך על המעשה הזה. ויחר אף דוד באיש מאוד, ויאמר אל נתן, חי השם
כיוון מוות האיש העושה זאת. ואת הכבשה ישלם ארבעתיים עקב אשר עשה את הדבר הזה ועל אשר לא חמל. דוד פסק את דינו ובאר היטב. הדין הוא את הכבשה ישלם ארבעתיים עקב אשר עשה את הדבר הזה, זה דין על פי התורה. אבל בין מוות האיש על אשר לא חמל. זה מאיפה? זה מאיפה? ממתי על זה יש דין מוות? למה חייב אותו על הדבר הזה? הרי זה לאו, לא תעשה, שאין בו אפילו מלכות, כי הוא ניתק לעשה. אבל דוד המלך חייב אותו מיתה לא מדין בית דין, אלא מדין שמיים. במשפט שמיים לא מתחשבים רק על המעשה, אלא גם על הנטייה והתכונה שיש בלב של העושה. ולכן אפשר לאדם שעבור מידת אכזריות שבו יענש במשפט שמיים בעונש מוות. ומצינו הלכה מחודשת זו רק במלך, שמלך מותר לו לשפוט ולעניש כמשפט שמיים. משפטיך של הקדוש ברוך הוא למלך תן. רק מלך יכול לדון במשפטי שמיים ולא על פי הדין. וכך כתב הרמב״ם, וזה לשונו: כל ההורג נפשות שלו בראיה ברורה או בלא התראה, אפילו בעד אחד, או שונא שהרג בשגגה, יש למלך רשות להורגו ולתקן העולם כפי מה שהשעה צריכה, לא על פי דין. כי על פי דין צריך ראיה ברורה, צריך שני עדים ולא עד אחד, וצריך שתהיה התראה, וכל התנאים האלה לא היו. יכול המלך להרוג אותו כדי לתקן את העולם לפי מה שהשעה צריכה. והורג רבים ביום אחד, ותולה ומניחן תלויים ימים רבים, אפילו שהדין הוא לא תלין את נבלתו על העץ. זאת אומרת, אסור לתת לו אפילו לינת לילה. צריך מיד בו ביום לקוברו. תולה ומניחן תלויים ימים רבים. להטיל אימה ולשבר יד רשעי העולם. אז רואים שהדין של מלך שהוא יכול לדון בדיני שמיים. מה שלא יכולים, סנהדרין. לכן דוד אמר, כי בין מוות האיש עושה זאת. כיוון שהבאת את הדין הזה לפניי, אני בתורת מלך, איני צריך לשני עדים, וכן אני דן אותו למות כמשפט שמיים עבור מידת אכזריותו, כדי להטיל אימה ולשבר יד רשעי העולם. כמו שהתורה אומרת, למען יראו ויראו. זה מה שכתוב, משפטיך למלך תן. אם כן, למדנו שעל מידת אכזריות מתחייב מיתה. מידת אכזריות מתחייב מיתה. בבית דין לא דנים על מידות. בבית דין על מעשים. וכתוב בדיוק מה עושים. אז העבד על הגניבה צריך להימחר. אבל למה נותנים לו אישה וילדים לוקחים לו אותם בסוף? בשביל לחנך אותו על מה שהוא עשה, על מידת האכזריות שבו, אז עושים לו בדיוק כאשר זמם. דהיינו, נותנים לו את אותו מעשה, אתה לא לקחת בחשבון מה ההשלכות, כמו שאמרנו שמביאים את האדם בדין על כל נעלם, אז תדע לך שהנה זה העונש שלך גם בשביל לחנך אותך. ועכשיו הדבר המפחיד ביותר, כתוב מיום שחרה בית המקדש, אף על פי שבטלו סנהדרין, ארבע מיתות לא בטלו. כשהיה סנהדרין היה יותר טוב. אפילו אם אדם רצח, אז היו צריכים להיות עדים, והייתה צריכה להיות התראה. וסנהדרין נחשבה קטלנית אם אחת ל-70 שנה היא הוציאה להורג בן אדם. אבל בשעה שאין סנהדרין והכל היום בדיני שמיים, אם זה בדיני שמיים, פירושו של דבר
שמי שנתחייב סקלה או נופל מראש הגג או חיה דורסתו. היום חיות לא דורסות כל כך, אבל מכוניות דורסות. ודנים את האדם בדיני שמיים. ארבע מיתות. זאת אומרת, אדם יכול להתחייב על הרבה יותר גרוע. כתוב בגמרא שפעם אחת הוציאו סנהדרין, אדם שרחב על סוס בשבת להורג. למה? משום שרבו אנשים שהיו פושעים ורוכבים על סוסים. אמנם זה גזירת רבנן לא לרכב על סוס בשבת, שמה יקצות זמורה ויבוא לאיסור שבת, ואף על פי כן הוציא אותו להורג בשביל לתקן את העולם, בשביל שלא יתרבה הדבר הזה. והרב אליהו לופיאן, זכר צדיק קדוש וברכה, אומר שפעמים יכול להיות מצב, כמו שיש לפעמים עוצר, עוצר. כשיש עוצר, הדין משתנה. בזמן מלחמה רגיל, נלחמים כרגיל. אבל אם אומרים שיש עוצר, מי שמוציא את הראש יורים בו. מה, הוא לא עשה כלום, הוא לא עשה נשק, הוא לא עשה שום דבר. אבל אם הוא הולך ברחוב ואמרו עוצר, יכולים להרוג אותו. הדינים משתנים בשעה שיש עוצר. במצב נורמלי מוקצה זה דרבנן. ובשבת מוקצה זה דרבנן. אבל אם חס ושלום יכול להגיע מצב שמזלזלים כל כך הרבה בדיני מוקצה בשבת, אז אומר הרב שיכול להיות שזה זמן של עוצר, ועל מוקצה יכולים לחייב אותו כדין שבת ממש. זאת אומרת, יש מצבים שהדין יכול להשתנות מן השמיים, ומן השמיים מקפידים בשביל לתקן, לעצור ולבלום את המצב שהולך ומתדרדר, וכבר אנשים אצלהם זה פסה. לדוגמה, יום כיפור הוא יום קדוש, אבל צערנו הרב, הגיעתנו השמועה שהרחובות מלאים באופניים. קונים אופניים בכמויות, תור אדיר נמצא בחנויות האופניים, ביום כיפור נהפך יום רכיבה, שאנשים רוכבים באופניים. אז זאת אומרת, יכול להגיע מצב חס ושלום, שכיוון שזה כבר הולך ופושט יותר מדי, שבשמיים יקפידו על זה וידונו אותם לא כדין דרבנן, אלא דאורייתא, כאילו מחללי שבת ממש. לכן צריך לדעת, אף על פי שסנהדרין בטלו, ארבע מיתות בדין לא בטלו, והיום הם מן השמיים, וצריכים להיזהר יותר. אם כן למדנו, בדיני העבד, העבד הזה איך הגיע בכלל מצב של העבד? איך הוא הגיע? או שהוא גנב, והוא היה שפל, או שמטה ידו והוא מכר את עצמו, או שבדין מכרו. אדם כזה שמוכן לקחת לעצמו אדון בשביל לפרוע את חובותיו, בשביל שהבן אדם הזה ולא הלך והזכיר את עצמו, בשביל להיות בן חורין, מה ההבדל בין פועל לעבד? שפועל הוא שכיר יום, והוא יכול להפסיק בחצי היום וללכת הביתה. למה? כי הוא בן חורין. כי לי בני ישראל עבדים, עבדיהם. ואילו זה לא רוצה להיות ככה. רוצה להיות תלוי ולוקח לו אדון. האדם הזה פטור מקריאת שמע. העבד הזה פטור מקריאת שמע. למה הוא פטור מקריאת שמע? שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, אומרים רק שיש אדון אחד. אבל אם יש לך עוד אדון, אתה הכנסת עוד אדון, אז אתה לא יכול להגיד קריאת שמע. פטור מקריאת שמע. בן אדם ויתר על הקדוש ברוך הוא, ולקח בן אדם שיהיה אדון עליו בשביל להבטיח את ההכנסה שלו. למה? מטה ידו ומחר את עצמו לעבד, והוא סומך על האדון הזה. יש כזה עוד שמגיע למצב שאומר, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי, לא אצא לחופשי. אומרים לו, אתה קוטחים לך את האוזן ליד הדלת והמזוזה. אותה דלת ומזוזה שהם ראו שהשם פוסח על בתי העברים והוא משגיח עליהם, ויש השגחה אלוקית, ואתה האוזן שלך ששמעה בהר סיני, כי לי בני ישראל עבדים, והיא שמעה גם לא תגנוב. אתה לא, ליד האוזן, את האוזן שלך ליד המזוזה וליד הדלת, טוז, ישר באוזן. ולמה גם ליד הדלת? כיוון שלפתח אתה תרובץ. אם לא היית נותן ליצר הרע פתח, פותח לו את הדלת,
לא היית מגיע לגניבה, לא היית מגיע למצב הזה. אתה מבין? אז אתה תלך עשה לדלת, עשה לך חור באוזן. הבנת? כן. אולי. הנה יש פה וורט של גנבים. הוורט אומר שאולי הוא נכנס דרך החלון ורוצים למטו שיכנס דרך הדלת. מכל מקום רבותיי, עבד, עבד, שם כל כך מגונה. מתי? שהאדם מפקיר את חירותו. אבל יש עוד עבד, יש עבד הפוך, שהוא הבן חורין האמיתי, זה הקצה השני שלו. אברהם עבדי, דוד עבדי, אלה שאין להם כלום מעצמם, יש להם רק את הבורא יתברך. לא אדם, לא ילוד אישה, לא בן תמותה, לא כלום. אלה מחוברים רק לשם יתברך, זה הצד השני של העבד. כי לי בני ישראל עבדים, כאלה עבדים. עבדים, עבודת הקורבנות, עבודת התפילה, עבודת המצוות. זה העבדות שהשם אומר, בשביל זה הוצאתי אתכם ממצרים, מעבדות לאדון, לעבד. לעבד קטן, פרעו, ליטר פלוס. אתם הוצאתי אתכם מאצלו מעבדות, להיות לי לעבדים. איזה עבודה? עבודה רוחנית. אם אדם זוכה להגיע לדבר הזה, זה המדרגה הכי גבוהה. לא כן משה עבדי, בכל ביתי נאמן הוא. אבל יש בן אדם שהוא בשפל של המדרגה, עבד גשמי בהמי, שבוחר לו אדון עליו ומבטר על אלוקיו. השם יצילנו מזה, יזכנו להיות עבדי השם נאמנים. אנו, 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 עבדו דקודשו בריחו. אנו, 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 עבדו דקודשו בריחו. אנו, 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 עבדו דקודשו בריחו. אנו, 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 לא ווהו עבדו לעבדו. אנו, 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 עבדו דקודשו בריחו. אנו, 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 עבדו דקודשו בריחו. אנו, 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 עבדו דקודשו בריחו. אנו, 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 לא ווו ווו, עבדו לעבדו. חזק ברוך.